שלום וברכה. אנחנו בחלק ב' של אומנות השליטה. דיברנו בעצם על הקונפליקט שבין המוח ללב, בין עולם השכל, התבונה, לבין הרגשות והתאוות. וראינו שבהרבה סיטואציות בחיים, המוח, ההדרכה של המוח, ההבנה של השכל, מתנגשת עם הרצונות של הלב. וזה בהמון המון מקרים, בעניינים של זוגיות, של בחירת בן זוג, במעבר חצייה, בלאכול עוגה, ובסתם ביחסים שבין אדם לחברו ובין אדם למקום. צדיקים ליבם ברשותם. הם יודעים להשליט את המוח על הלב. האידיאל, האדם האידיאלי, זה אדם שיודע להפעיל את שתי המערכות, גם את הרגשות והתאוות, הוא נותן להם מקום. הוא נותן להם את מה שהם זקוקים לו. הרי לשם זה הקדוש ברוך הוא ברא אותם. אבל הוא גם יודע לרסן אותם. הוא יודע להשליט את השכל על המוח. ולכן חז"ל אומרים צדיקים ליבם ברשותם. הרשעים הם ברשות ליבם. הם נשלטים באופן טוטלי על ידי הלב והרגש והתאוות. השכל אולי משמיע קולות. אבל לא רלוונטי, משום שהוא נשלט על ידי התאווה, על ידי הרצון לנוחות מיידית. השאלה הגדולה היא, איך עושים את זה? איך משליטים את המוח על הלב? אדם יכול לספר לי, אומר לי, תראה, אני אדם מאוד אמוציונלי. אני נשלט על ידי הלב, אני לא רוצה להיות רשע. תלמד אותי את השיטה, איך עושים את זה? מסתבר שהדרך ארוכה, היא ממש לא קצרה, אבל אנחנו לא מתייאשים. אנחנו מתחילים לצאת בדרך. אנחנו נלמד בעזרת השם, היום, את הבסיס. את ההתחלה, איך משליטים את המוח על הלב, ואחרי זה נמשיך הלאה ונראה דרכים נוספות. למעשה, חשוב מאוד שהאדם יהיה מודע למה שהמוח אומר לו. קודם כל לתת למוח להשמיע את קולו. אבל זה עדיין לא מבטיח לי שאני אעשה את הדברים הנכונים בחיים, שהרי מי ערב לי שהמוח מדריך אותי בדרך הנכונה. אמרנו בחלק הראשון שהכל תלוי במידה והתוכנה תאונה באינפורמציה נכונה, אמיתית. אדם שהתחנך על עולם ערכים מעוות. אדם שהתחנך על מצווה לרצוח, ומצווה לגנוב, ודווקא צריך לשנוא, וצריך לשדוד, וצריך... אז יכול להיות שזה מה שמדריך אותו בחיים, והשכל הוא המדריך, אבל הוא מדריך אותו בצורה מעוותת, משום שהוא בנוי בצורה מעוותת. איך אנחנו נדע שאכן השכל מדריך אותנו בצורה הנכונה? בוא ניקח למשל את הדוגמה שאנחנו מכירים לצערנו הרב מהיום יום הישראלי. אנחנו לצערנו הרב, השכם והערב, שומעים ומתבשרים כל פעם על פיגועי טרור שמבצעים המוסלמים והערבים שחיים איתנו. ואחד הדברים שכולנו רואים, שמה שמאפיין את הטרוריסטים הערבים, זה שהם פועלים בצורה מאוד מאוד אמוציונלית. זאת אומרת, בעברית צחה, הם פשוטה, פשוט חמומי מוח. האדם הזה לא תמיד מתכנן את זה מראש. זה לא אנשים שיושבים במפקדה ומתכננים כאן איזה מבצע צבאי. אולי אלה החמאס בעזה כן. אבל סתם המפגע הטיפוסי שהולך ברחוב עם סכין ואללה הוא אכבר. הרי ברור שהוא מתאבד בעצם. הוא יודע שרוב הסיכויים שמקסימום יצליח לפגוע באדם אחד, ומיד הוא יארג, או שיתפסו אותו לכל החיים בכלא, ומן הסתם יארגו אותו. הרי ברור שמדובר כאן על משהו שהוא חסר היגיון, אולי גם חסר תועלת, הרי מה תשיג בזה? מה תקבל מדינה פלסטינית בגלל שדגרת איזה יהודי? אלא מה? אם אנחנו מנסים להיכנס לראש של המפגע הפלסטיני הטיפוסי, אנחנו מבינים שמדובר כאן באדם שפועל, שמוסט על ידי כל מיני רשתות תקשורת, ועל ידי חברה שמלאה בשנאה ליהודים. והוא כמו איזה חמום מוח שצובר, צובר, צובר את גל ההסתה, קם בבוקר חושף את הקריזה, וברגע הראשון שהוא רואה יהודי, אללה הוא אכבר, הוא לא חושב הרבה. פשוט פועל משנאה, מעוצמה של רגשות שליליות שמפעילים אותו. זה החמום מוח. יש גם את הדוגמה הקיצונית השנייה. קחו למשל את הנאצים, ימח שמם. הנאצים חוללו לעם היהודי את הדבר הנורא ביותר, את השואה. ודווקא הנאצים, כמו שלמדנו וראינו עליהם, הם קצת שונים מהפלסטינאים. אולי לא בעוצמת השנאה, אבל היא נובעת ממקום אחר. הגרמנים היו אנשים מאוד קרים, מאוד מחושבים. הם לא מה שנקרא חמומי המוח הקריזיונרים, שקמים בבוקר עם איזה אללה או אכבר או הייל היטלר, ומחליטים להתחיל להשתולל ולשלוף סכינים. בדיוק ההפך. הם רובוטים. הם שעון שוויצרי, שעון גרמני. הם מכונה גרמנית שכל בורג במקום. ולכאורה מדובר כאן באנשים בעלי שליטה ומודעות וגם אינטליגנציה מאוד מאוד גבוהה. וכל הפעולות שלהם היו מחושבות פרט אחר פרט. הם לא שולפים אקדח מתוך כעס, והם לא פולטים מהפה אפילו כללה מתוך כעס.
לא באמת זה ככה, אבל לכאורה בתדמית שלהם. אבל למעשה אנחנו רואים שכל המעשה זוועה שהם חוללו והשנאה שלהם היא הייתה בעצם תולדה ויצירה של השכל. הם גיבשו לעצמם במוח תורת גזע, תורת שנאה חולנית נגד העם היהודי. הם הטעינו את המוח בערכים מסולפים של גזענות ושל שנאה, והם שכנעו את עצמם בעצם שהאמת מחייבת את השמדתו של העם היהודי. הם לא עשו את זה משנאה רגשית, אמוציונלית, הם עשו את זה מתוך תפיסת עולם, מתוך הבנה וחשיבה מאוד מדודה, שבאמת הדבר הנכון והצודק זה להשמיד את העם היהודי. הם לא חשבו שהם עושים משהו רע. הם לא סבלו מייסורי מצפון. הם דווקא חשבו שהם תורמים לאנושות ולעולם כולו, בעצם העובדה שהם משמידים את העם היהודי. אז הנה אנחנו רואים שלפעמים השכל יכול לגרום לאדם לעשות את הדברים הכי חולניים, הכי, הכי, הכי נוראים, ולמרות זאת זו השכל, זה לא הלב. מי ערב לנו שהשכל באמת מדריך אותנו בדרך הנכונה? מסתבר שאותם הנאצים, אם היינו מתחקרים אותם, הם לא היו מקים על חטא ואומרים, לא, אני חשבתי, אני ידעתי שאני עושה משהו נורא, אני ידעתי שזה דבר רע, רק פשוט לא שלטתי, זה השתלט עליי, היצר הרע הוביל אותי. לא. הם היו בטוחים שהם צודקים. אולי בגלל זה הם היו כל כך מסוכנים. כי כשאדם יודע שהוא לא צודק, רק פשוט הוא לא שולט ביצר, אולי אפשר עוד לשכנע אותו יום אחד, אם נלמד אותו את הדברים הנכונים. אבל כשהאדם משוכנע בכל מאודו שהוא עושה את הדבר הצודק והנכון, ובשם בשם השכל והצדק הוא הולך עושה זוועות, אדם כזה הוא הכי מסוכן, הוא חסר תקנה. אנחנו יכולים לעשות הרבה דברים בחיים, ולעשות טעויות, ולהיות לכאורה מובלים גם לידי השכל. ומי ערב לנו שהוא מדריך אותנו בדרך הנכונה? אלא מה? מסתבר שאדם לא באמת יכול לסמוך נטו רק על השכל שלו. אדם לא בהכרח יכול להפקיד בידי המוח את השליטה ואת ההדרכה. מהיום אני לא מתערב. מה שהמוח אומר אני עושה. ומאיפה אני יודע שהמוח שלי באמת ישר? מאיפה אני יודע שקיבלתי את החינוך הנכון? הרי כל אדם בטוח שהוא צודק, וכל אדם בטוח שהשקפת העולם שלו היא המחייבת, והיא הנכונה, והיא הראויה, והיא ההשקפה האידיאלית, והלוואי שכולם יהיו כמוני. הרי זה הטבע של האדם. אבל מסתבר שגם השכל יכול להיות בנוי בצורה מעוותת ומסולפת, משום שהוא ספג ערכים מסולפים. השכל קיבל הדרכה לא נכונה. תראו את השטיפת מוח שעוברים המוסלמים, אנשי דאעש למיניהם. הם בטוחים שהם צודקים. הם בטוחים שכל העולם חייב להתאסלם, והם עושים מצווה בזה שהם רוצחים ועורפים ראשים. אז מה נאמר לשכל כשכזה? איך נשכנע אותו? האם אדם באמת יכול לסמוך על השכל שלו? שמעתם על משל הפלס? אתה לוקח פלס, אתה מביא אותו לבית שאתה רוצה לקנות, אתה מניח אותו על הקיר ומנסה לבדוק, אני רוצה לראות אם הקירות ישרים. וואו, הפלס שלי מראה שהבית עקום. הבית עקום. אני רץ אל הקבלן, הופך שולחנות כמו ישראלי אמיתי, אומר, אדוני, אתה לא מקבל גרוש. אני הזמנתי בית, שילמתי, אני רוצה לקבל בית ישר, פלס. ובוא תראה, הפלס שלי מראה שהבית עקום. אומר לי הקבלן, מה אתה דואג? רגע, רגע. מיד אני מיישר לך את הבית. הוא לא שולף את הפלס שלו מביתו הפרטי, והוא שם אותו על הקיר, והפלס שלו מראה שהבית ישר. על איזה פלס אני יכול לסמוך? הפלס שלי או הפלס שלו? הפלס שלי אומר שזה עקום, הפלס שלו אומר שזה ישר. זאת אומרת, האם יש איזשהו פלס, מדד אובייקטיבי, אמיתי, מוחלט, שאני יכול להשוות את הפלס שלי אליו? הרי הפלס שלי יכול להיות שהוא פלס סובייקטיבי. הוא פלס שמשרת את המטרות שלי, ואולי מאחורי הפלס שלי מסתתרות כל מיני כוונות לא כל כך ישרות, של כל מיני אינטרסים. האם אתה באמת בטוח שהמוח שלך לא מושפע, הדעות שלך, ההשקפות עולם שלך, לא מושפעות מהרצון של הלב? הרי אותה בחורה שמתאהבת בבחור היפה והמדהים, כאשר אני יושב מולה ומסביר לה שהוא לא ראוי והוא לא הגון והיא תסבול והוא לא בשבילה, היא פורסת לפניי טענות הגיוניות לכאורה, מנומקות היטב,
הוא ישתנה, יש לו רצון, הוא בא מרקע טוב, אין אדם מושלם, וסך הכל אני רואה אצלו דברים חיוביים, ובלה בלה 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 בלה. גם אותו אדם שמוצא אבדה, ויודע בתוך תוכו שצריך להחזיר, אבל הוא מסביר לך למה הוא לא מחזיר. למה הוא לא מחזיר? כי זה שאיבד הוא בטח עשיר. ומצווה לגנוב מהעשירים, אני רובין הוד. מה, מהעשיר לאני? אליי. ומן הסתם מגיע לו שהוא איבד, כי הוא בטח גם לקח ממישהו אחר, והכל בהשגחה, והקדוש ברוך הוא גרם לו לאבד, אז איך אני יכול לסרב למתנה אלוקית? ומי אמר בכלל שזה מישהו איבד, אולי חייזרים הפילו את זה מהחללית שלהם. וחוץ מזה, אסור להחזיר לו, כי אם אני אחזיר לו, הוא לא ילמד לקח, הוא עלול לאבד עוד פעם. עדיף פעם אחת שיכאב לו, ואז הוא ישמור על כספו יותר טוב. וכל מיני טענות הזויות ומצחיקות, אבל כשאדם חי בתוך הסיטואציה, הוא משוכנע שזאת האמת, זו השכל. המוח של האדם יכול להיות מוח מעוות, כי הוא מושפע ומשוחד על ידי כל מיני נגיעות ורצונות אינטרסנטיים שנובעים מהלב. כשאדם מאוהב בעוגה, הוא ישכנע את עצמו שמצווה לאכול עוגה. וכשאדם זקוק לכסף, הוא ישכנע את עצמו שמצווה לשדוד את הבנק, כי הם עצמם שודדים. אז ללמד אותם לקח. ומצווה לדבר לשון הרע כי זה לתועלת, ואדם כזה מצווה לדבר עליו ולהזהיר את כל העולם מפניו. אפשר לתת עוד המון המון דוגמאות איך שהשכל בעצם עובד בשירותו של הלב. השכל לא תמיד עצמאי. לכאורה הוא עם המערכת שאמורה להיות עצמאית. מוח מול לב. אבל מסתבר שהלב יודע לגייס את השכל לשירותו. קודם כל אנחנו שונאים יהודים. למה? כי ככה. כי עשיו שונא ליעקב, כי זה משהו בנשמה. אין היגיון. אחרי שאנחנו שונאים, אנחנו רוצים להעלים אותה מהעולם, אנחנו גם נגייס את השכל שיעזור לנו לגבש אידיאולוגיה, לגבש איזושהי תורה שמסבירה בצורה נורא נורא הגיונית למה מצווה לבאר את היהודים מן העולם. זאת אומרת, אני נורא שונא את השכן שלי כי הפרצוף שלו לא בא לי בטוב בפנים, ואז אני מסביר לכל השכנים שסביבי למה השכן הזה הוא פגע רע ולמה מצווה לסנות אותו ולהציק לו. האם זה מתחיל מהשכל או זה מתחיל מהלב? אלא זה מתחיל מהלב, מאיזה רגע שלילי. אחרי שהלב רוצה דבר מסוים, הוא מגייס לשירות מילואים את השכל ואומר לו, היי חבר, אני לא זקוק להסברים, אני, אתה יודע, אני עושה את הדברים גם בלי יותר מדי תירוצים. אבל אני רוצה שאתה תעזור לי ותייצר עבורי איזה טענות אינטליגנטיות, משכנעות, כדי שאם מישהו יבוא וישאל, ואם המצפון יבוא וישאל, אני אוכל להשתיק אותו בטענות לוגיות שאתה בעצם ייצרת לי. ואז קורה כאן איזשהו מנגנון מאוד מסוכן ובעייתי. שהאדם יכול להיות נשלט על ידי הלב, והוא מייצר לעצמו פוזה ותדמית מאוד שחלטנית. זאת אומרת, כל מה שהוא אומר וכל מה שהוא עושה, הכל נובע מהשכל. והכל פרי השליטה והתבונה של ההיגיון. וזה לא החמומוח הפלסטיני, מעלה הוא אכבר. זה לא זה שקם בבוקר ומרביץ לאשתו ומשתולל על השכנים. לא, זה מחשב. אבל זה מחשב הכי מסוכן. כי המחשב הזה נשלט על ידי הלב, וכל פעם שהלב נותן לו פקודה, בלידה, תאווה, רצח, גניבה, פפפי, פפפם, השכל מתגייס, ואני עכשיו יציג בפרזנטציה, אני אציג את הטענות, אני אציג את השיקולים וישכנע את כולם שבעצם זה נובע ממקום נקי. ואז אנחנו מגיעים כאן לדבר מאוד מאוד מסוכן, שהאדם כל החיים שלו יכול לחיות בשקר, שהוא ברוטוח שהוא דוקטור קרמבולובסקי שפועל רק משיקול דעת, והאדם הזה יכול לעשות את הזוועות ואת הדברים הכי אסורים בעולם, והוא אף פעם לא מודע לזה בכלל. הוא לא מבין שזה נובע מהשוחד של הלב, מהתאווה הבזויה. הוא חושב שהכל הכל מתחיל ונגמר בשכל. ולכן הוא חי בשקר ואין סיכוי שהוא יצא מזה. אין סיכוי שהאדם הזה, כי אין לו כבר איסורי מצפון, השכל יודע להשתיק את המצפון, כי הוא מאוד חזק בטענות. הוא יודע שזה משל כזה של מלך שהלך לתחרות קליעה, והוא לא מצליח נבח ככה, כל החיצים בשום מקום. אז הוא רואה שעל גזעים של עץ יש מטרות שתלויות, עם העיגולים, וכל מטרה יש שם חץ שנעוץ בדיוק באמצע. הוא מסתכל, והוא רואה שזה חוזר על עצמו, והוא לא מבין מי זה הקלה המופלא, מי זה הצלף הזה. הוא מצווה על העבדים שלו למצוא, ואז הם מביאים לו ילד בן 10, שמשחק בחץ בקשת. הוא תופס אותו ואומר לו, תגיד לי ילד, אתה זה שפוגע בול?
אמר לו, כן, אדוני המלך. איך אתה מצליח? אני, יש לי ניסיון בקרבות ובירי, ואתה ילד בן 10. מה השיטה? תלמד אותי, אני אשלם לך. אמרו לו, אדוני המלך, זה הדבר הכי קל בעולם. אתה יודע מה הבעיה שלך? אתה מתחיל ממקום לא נכון. אתה קודם כל מצייר את המטרה, אחרי זה יורה חץ. סיכוי שתפגע לא גבוה, קשה. אני יורה את החץ. איפה שהוא פוגע, אני מסמן סביבות המטרה. ככה, תמיד זה במקום הנכון. אותו דבר. אנחנו בחיים לפעמים מסמנים, אנחנו יורים. אני רוצה גלידה. עכשיו בוא נבנה סביב זה עיגולים של אידיאולוגיה ונסביר לעצמנו למה מותר ולמה מצווה ולמה. אנחנו רוצים לדבר לשון הרע, רוצים לריב עם הבוס, רוצים לריב עם השכנה, ואחרי זה כבר אנחנו מוצאים את ההסברים ומגייסים את, את המוח למילואים, והוא, תאמינו לי, הוא לא משתמט. הוא, כשמבקשים אותו וכשקוראים לו צו 8, היצר קורא לך, מוח, היצר רוצה אותך, הוא מיד מתייצב ומצליע, כן, מה אתה רוצה? רוצה לגנוב? ניתן לך את ההסברים המתאימים. רוצה לאכול? ניתן לך את התירוצים המסביעי רצון. רוצה לריב עם כל העולם? גם את זה אני אוכל להסביר באיזושהי דרך. איך אדם ידע? אז יש ויכוח בין הפלס שלי, המוח המעוות שלי, שהוא בעצם נשלט על ידי המוח, לבין הפלס של הקבלן. אם היה בעולם איזה פלס, שהוא אחד, שהוא אובייקטיבי, שהוא מוחלט, הוא פלס שבעצם כל הפלסים האחרים נבנו בהתאם למידות שלו. כל פעם שמייצרים פלס בעולם, רואים האם באמת הוא משתווה לפלס האחד והיחיד הזה, שהוא באמת באמת ידוע שהוא מדויק והוא מוחלט. כל פעם שאני רוצה לבדוק את הפלסים שלי, את הערכים, את הטענות שלי, אני משווה את הפלס שלי לפלס האחד הזה. המיוחד, המוחלט. זאת אומרת, אם הייתה בעולם אמת מוחלטת, איזושהי אמת שהיא לא מונעת משיקולים של אינטרסים, של רייטינג, של רצונות, של תאוות, אמת מוחלטת אחת ויחידה שירדה לעולם. האמיתות שלי, האמונות שלי, ההבנות שלי, הן סובייקטיביות. איך אני אבדוק אותם אם באמת הן פלס, הן ישרות? אני צריך להשוות אותם לאמת המוחלטת הזאת שקיימת, שהיא אובייקטיבית ומוחלטת. ואם אני רואה שהערכים שלי וההבנות שלי והשכלים שלי, השכל שלי, מתאים לאמת המוחלטת, אני יכול לסמוך עליהם. ואז אני אלמד רק את השיטה, איך מפעילים ומשליטים את הלב על המוח. אבל אם אני אגלה שעולם הערכים שלי, ההבנות שלי, התפיסות עולם שלי, הן רחוקות, הן סוטות לחלוטין מהאמת המוחלטת, אז אני אבין שהקומפיוטר שלי טעון בתוכנה שגויה. הנתונים לא נכונים. הנתונים לא נכונים. אמת מוחלטת. יש אמת מוחלטת בעולם? אנשים אוהבים תמיד לנופף בסיסמה הטיפשית, אין אמת מוחלטת. חשבתם על זה פעם? מה משמעות המשפט? אין אמת מוחלטת. אין אמת מוחלטת זאת אומרת שאין שקר. כי אם אין אמת מוחלטת, אז כל שקר הוא אמת. כי זו האמת שלי. אני אומר שהקיר לבן, אתה אומר שחור. אין אמת מוחלטת, כל אחד והאמת שלו. אז זאת אומרת שאין שקר. גם אם אני אומר על קיר לבן שהוא שחור, זה לא שקר, כי זו האמת שלי, היחסית, נכון? שטויות והבלים. אם הגלידה טעימה או לא, זה לא אמת מוחלטת, או כן אמת מוחלטת. זה עניין של טעם, זה סובייקטיבי. אבל אם יש אלוקים או אין אלוקים, זו אמת מוחלטת. אם יש, אז זה אמת מוחלטת, ואם אין, אז זה גם אמת מוחלטת. אם אני קיים או לא, זה לא אולי כן, אולי לא. זה או כן או לא. זו אמת מוחלטת. היהדות אומרת שיש אמת מוחלטת. היהדות אומרת שהרצון האלוקי, מציאותו של הבורא והתורה שהוא נתן לעם ישראל, זאת האמת המחייבת. הערכים המדויקים, הפלס המוחלט, זה תרי"ג מצוות. זה תורת ישראל. אני רוצה לדעת האם השכל שלי, האם הפלס שלי הוא באמת ישר? אם ההבנה שלי, ההדרכה של המוח היא ישרה, אני צריך להשוות את זה לפלס שנקרא תורה. לפלס של בורא עולם. חז"ל אומרים שבמעמד הר סיני ירד ענך של אמת מוחלטת לעולם. התורה. ואם אני רוצה לדעת אם אני יכול לסמוך על השכל, אם השכל שלי הוא ישר ומדריך אותי בדרך הנכונה, אני צריך לראות עד כמה הוא תואם לאמת של התורה, להדרכה של התורה. אני לא כך יודע מה התורה אומרת, אני אלך לרב, אני אשאל אותו. אני רוצה לשחק שש בשבת. השכל אומר מצווה, עונג שבת, זה חוויה אינטלקטואלית, זה חוויה חברתית, זה מגבש את המשפחה, בלה בלה בלה.
האמת הזאת וההבנה הזאת מתאימה לאמת של התורה? בוא נשאל את הרב, מה אומר הרב בהלכות שבת? מותר לשחק שמש בשבת? מותר לשחק בחדור? אני רוצה לדבר על העסקים שלי. זה עונג שבת, זה מסב לי לספור את כל המיליונים שהרווחתי במהלך השבוע. השכל ידריך אותי שראוי ודווקא מצווה וכדאי. זה מתאים לשכל של התורה או לא? אני נורא נורא חושב שמצווה לדבר על מישהו בעבודה וללכלך עליו בפני הבוס ולהעלים אותו מהעבודה. זה באמת נכון? זה מתאים לשכל של התורה? בוא נתאים את השכל, השכל של התורה, ואז נראה באמת אם השכל שלנו באמת הוא אחד כזה שאפשר לסמוך עליו. זאת אומרת, ההתחלה שממנה אנחנו יוצאים לדרך, זה קודם כל לבדוק האם השכל שלנו ישר. ברגע שאנחנו יודעים שקיבלנו את החינוך הנכון, התוכנה שלנו טעונה בנתונים הנכונים, בערכים הנכונים שהם ערכים של תורה, של הבורא התברך, עכשיו אני יודע שהשכל שלי הוא חזק. עדיין אין לי ביטחון, ואין לי ודאות שהלב לא ישתלט עליו, זה עדיין לא ברור. אבל עכשיו אני צריך, מכאן אני יכול לצאת לדרך, ועכשיו רק מה שנשאר לי זה השלב הטכני, איך, ללמוד איך משליטים את המוח על הלב. איך עומדים בפני הגלידה הזאת? איך עומדים בפני הרצון לדבר לשון הרע? איך עומדים בשביל הדבר היפה הזה ולא להימשך אליו? איך משליטים בפועל את המוח על הלב? בעזרת השם בחלק השלישי, תהיו איתנו ועוד ניפגש. תודה רבה, שלום.